שלום לכולם, היום אנחנו נלמד איך אנחנו צורבים בתוכנת נרו 8 בקלות ובפשטות. נפתח את תוכנת הנרו. אוקיי, נפתחה לנו התוכנה. אם אנחנו רוצים לצרוב תמונות, מסמכים או סרט, אנחנו נלחץ על Data Burning. אם אנחנו רוצים לצרוב שירים, אנחנו נלחץ על Audio Burning. אם אנחנו רוצים לעשות קופי מדיסק לדיסק, אנחנו נלחץ קופי דיסק. אוקיי, עכשיו אני אסביר לכם בדיוק איך צורבים כל דבר. אז כמו שאמרנו, דאטה ברנינג מאפשר לנו לצרוב מסמכים, סרט או תמונות. נלחץ על דאטה ברנינג, נלחץ על add, שזה אומר אוסף, ואז נוסיף בעצם את מה שאנחנו רוצים. במקרה הזה, אני רוצה להוסיף את כל התיקייה הזו. אני אסמן את כל התיקייה, ואני אלחץ Open. ברגע שלחצתי Open, כל מה שסימנתי יתווסף לתוך תוכנת הנרו, ואז הסרגל הירוק מראה לי כמה בעצם מילאתי את הדיסק. כמובן שהאפשרות שלי היא למלות עד 700 מגה, רצוי טיפונת פחות מ-700 כדי שהצריבה תצא מוצלחת. כשסיימתי למלות את מה שאני רוצה, כל מה שנשאר לי זה לסגור את החלון הזה על ידי cancel או X אדום וללחוץ burn. אוקיי, עכשיו אם אני רוצה לצרוב כמובן שירים, אני לוחץ על audio burning. אם אני רוצה לצרוב עד 20 שירים, היות והמכשיר שמע שלי, הרדיו דיסק שלי, לא יכול לקרוא mp3, אז אני מסמן לו audio CD, זאת אומרת עד 20 שירים. לעומת זאת, אם המכשיר שלי כן מסוגל להשתמש ב-mp3, זאת אומרת להשמיע שירים ב-mp3, זה אומר שאני יכול למלות דיסק עד 200 שירים. כדי להוסיף שירים, כדי לצרוב, אני לוחץ על audio CD במקרה הזה, אני לוחץ שוב על add, זאת אומרת אוסף, אני מגיע לתיקיית השירים שלי, ואז האפשרויות הן כאלה. אם אני רוצה מספר שירים מתוך תיקיית השירים שלי, אני רוצה לבחור מה בדיוק אני רוצה, אני מחזיק את מקש הקונטרול במקלדת, ואז אני מסמן את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה, ואז אני עושה open, ואז אני רואה בעצם מה מילאתי, ואני רואה שיש לי עדיין מקום, אז אני ממשיך. לעומת זאת, אני יכול לסמן את הראשון, להחזיק שיפט, ואז לסמן את האחרון, ואז בעצם סימנתי את כל מה שרציתי לצרוב, ואני עושה open, ונוספו לי עוד שירים. אם שמתם לב, אני עברתי את ה-70 minutes, וזה לא טוב, כי אני לא אצליח לצרוב, כי בדיסק יש סך הכל עד 700 מגה, זה אומר במקרה הזה עד 70 דקות. אז אני מוריד שיר אחד, אני סוגר את החלון הזה, אני מסמן ומחליט שאת השיר הזה אני רוצה למחוק, ואני עושה delete. השיר הזה נמחק רק מתוך התוכנה, הוא לא נמחק מהתיקיית שירים שלי. ואז אני לוחץ בון, ואני מתחיל צריבה, 7-8 דקות, ויש לי דיסק שירים. אם אני רוצה כמובן לעשות קופי, זה אומר מדיסק לדיסק, אני לוחץ על קופי דיסק, מכניס את הדיסק המקורי, ולוחץ קופי. כשנרו מסיימת להעתיק את תוכן הדיסק שהכנסתי למחשב, כונן ה-CD-ROM, הכונן הצורב שלי נפתח, אני מכניס דיסק ריק, וכשנרו מזהה שיש לה דיסק ריק בכונן, התוכנה פשוט ממשיכה לצרוב. היא בעצם צורבת לי את השירים, או לאו דווקא שירים, תמונות, כל מה שיש לי על הדיסק, או סרט, צורבת לי לדיסק החדש, הריק. זהו להיום, למדנו איך אפשר לצרוב בתוכנת נרו 8.
ממני, קובי, ממגן מחשבים. וכדאי שתכירו את האתרים שלנו. יש לנו אתר שנקרא www.1011.co.il, ויש לנו אתר דרייברים שבו ניתן להשיג את כל סוגי הדרייברים, אם זה למחשבים, מצלמות, כרטיסי רשת, מדפסות, שנקרא www.driverfast.com. יום טוב לכם, תודה ולהתראות.